תרומת ספר התורה לברקן. זה ספר מיוחד שעבר את השואה, הגיע לברקן, סיפור מרתק. אני לא אתחיל פה את כל הסיפור, אבל אבי, בבקשה, מחיאות כפיים לאבי. ספר תורה קדוש זה עוד מוצל מאש. בלמעלה מ100 שנה הובא ארצה מארצות אירופה בתום מלחמת עולם השנייה לארץ ישראל. ב-1967 שופץ בפעם הראשונה על ידי משרד הדתות והועבר ליישובים ברחבי הארץ עד שנח ביישוב ברקן. עם השנים מצבו של הספר הורע ונפסל לחלוטין לקריאה בציבור. כיום הספר עבר שיפוץ יסודי על ידי סופר סתמי פדואל. בבדיקה מיוחדת על ידי מחשב נמצא עוד חסרה בספר תורה. לשמחתי זכיתי לכך שכעת הספר כשר באמת. על במה זו אני רוצה להודות למשפחת שיפמן שהרימה תרומה להכנסת הספר, בתקווה ואמונה שלמה שיביא ברכה ורפואה שלמה לבנם דניאל חיים שיפמן שמתמודד עם מחלה קשה. כמו כן ברצוני להודות לאמנון בנימינוב שהגיע במיוחד לאירוע מיוסטון והרים תרומה להכנסת ספר התורה. אני נרגש מהזכות שנפלה בחלקנו להחזיר את הספר לבית הכנסת שהוא כשר. מאחל לכולם בריאות, פרנסה, חיים טובים ואהבה. אני אוהב אתכם, שכל משאלות לבכם אמן יתגשמו, אמן ואמן.